אוקיי, שלום לכולם, אחר צהריים טובים וברוכים הבאים לוובינר שיעור בחוסן מעיריית פריז, מה בין חצר בית הספר להיערכות לשינוי אקלים. משמח לראות שהקהל שנמצא פה היום מתחלק בין רשויות, משרדי ממשלה, אנשי חינוך, אנשי תכנון וסביבה בתפקידי מפתח בארץ. רגע לפני שאנחנו מתחילות, חשוב לי לומר שאנחנו מנסות להיות בשגרת עבודה, להמשיך בתוכניות קדימה לעתיד, אבל אני לא יכולה להתעלם מהחטופות והחטופים שלנו ולעבור סדר היום. מבלי לומר, הנה באופן סמלי, מתן צנגאוקר מציין היום יום הולדת שני בשבי, ולא רק הוא, בלתי נתפס, ואני רוצה לקרוא גם מפה להחזרתם המיידית של כולם בשלום הביתה. ובמעבר חד, כן, אנחנו צריכים להמשיך בשגרה ובהיערכות שלנו. אנחנו, הרשת הירוקה, שמחים לארח אתכם ביחד עם אקלימה, בשיתוף פעולה. אנחנו הרשת ארגון הוותיק בארץ לחינוך לקיימות ולחינוך אקלימי, מתמחים בהובלת תהליכי שינוי באמצעות חינוך כבר מעל 25 שנה בכל רחבי הארץ ובכל החברות המגוונות בישראל. פיתחנו את התוכנית זורעים חוסן כשהבנו שבתי הספר הם שחקן מרכזי בהיערכות הרשויות לשינויי האקלים. בית ספר הוא בעצם מועמד אופטימלי מבחינתנו לשמש כמרכז חוסן אקלימי קהילתי ברשות משלוש סיבות עיקריות. יש בו תשתית פיזית קיימת, יש בו תשתית קהילתית רחבה ויש בו גם תשתית פדגוגית. אז בית הספר הוא מבנה ציבורי קיים, בניין וחצר גדולה בכל שכונה ושכונה ברשות, שניתן לשדרג אותו ולהשתמש בו לטובת היערכות לשינוי האקלים. מצד שני, בית ספר הוא גם בית למאות משפחות לאורך שנים, ולכן מהווה הזדמנות לרשות לחבר באמצעותו את הקהילה לתוכנית ההיערכות שלה לשינויי האקלים. ומעבר למעגל התלמידים וההורים, זו הזדמנות לחבר לבית הספר את הקהילה שסביבו, שכנים, עסקים, עמותות ואוכלוסיות פגיעות שנמצאות בשכונה. כמו שאנחנו יודעים, ערים ומועצות נמדדות לפי טיב החינוך, השייכות לקהילה ואיכות החיים שהן מציעות לתושבים שלהם. התוכנית של הרשת הירוקה זורעים חוסן מניבה בדיוק את התוצאות האלה. היא משבחת את החינוך, מוסיפה עצים וצל בבתי הספר וסביבותיו, ומעצימה את החיבור המקומי ואת תחושת השייכות לקהילה ושל הקהילה. את הפיתוח לנושא של בתי ספר כמרכזי חוסן, התחלנו כבר לפני 2.5 שנים. היום הצורך בחוסן ומרכזי חוסן שישרתו את הקהילה הרחבה, מובן לכולנו עוד הרבה יותר, קיבל משמעויות נוספות אחרי המלחמה. הוובינר שלנו נולד בעקבות ההשראה שקיבלנו מפרויקט אואזיס בפריז, לשדרוג חצרות בתי הספר כחלק מההיערכות העירונית למשבר האקלים. כפי שנשמע היום מפי האורחות שלנו, מטרת אואזיס, פרויקט אואזיס, הייתה להוסיף לעיר שטחים ירוקים מוצלים וקרירים יותר, ובכך לשפר את איכות חייהם של קהילת בתי הספר וכלל תושבי השכונה. החיבור בין הצורך של הרשות והצורך של בית הספר נראה לנו כמו שילוב מנצח, והוליד את התוכנית זורעים חוסן שאנחנו מקדמים היום בארץ. אני רוצה להודות באופן אישי לכולכם שבאתם, לחברות הפאנל שהשתתפו פה בפאנל, לנשים מצרפת שבאמת ייתנו לנו מהידע והניסיון שלהן. אני רוצה להודות באופן מיוחד לחברות צוות הרשת הירוקה בתוכנית זורעים חוסן, למרים דרמוני שרביט, לגליה חנוך רואה ולרוני זהבי גוטמן. ואני רוצה להודות גם באופן מיוחד לשותפות שלנו באקלימה, ומכאן אני עוברת אלייך, יעל. תודה רבה, חגית. אין ספק שכבר עכשיו רואים את הפירות של השותפות, כי בזמן שדיברת גם האזנתי וגם כזה עברתי על השמות שאני מכירה של אנשים שנמצאים פה, ובאמת יש פה מיזוג של עולמות החינוך ועולמות הרשויות המקומיות, ויש פה באמת מגוון גדול. אז קודם כל, ברוכים וברוכות הבאות לכל מי שנמצאים איתנו בפעם הראשונה, נעים מאוד, שמי יעל אילמר גירון. אני מנהלת מרכז חדש, שהוא מרכז ידע, יישום והטמעה בשם אקלימה. אנחנו עמותה שנולדה בתוך שנת מלחמה. כמו שחגית אמרה, זה לא הופך להיות קל יותר והדברים מסובכים, אבל איכשהו אנחנו מנסות ואפילו, אני חושבת, במידה מסוימת מצליחות לבנות שגרה ואפילו לצמוח כבר עכשיו, ואולי זה בעצם הסיפור האמיתי של החוסן.
אז אקלימה זה מרכז מאוד מאוד חדש, וחלקכם כבר רשומים ברשימות התפוצה שלנו, ולכן אתם פה, וחלקכם תכירו אותנו עכשיו, והמהות שלנו היא בעצם להטמיע ולהנגיש ולעזור ליישם פתרונות להיערכות לשינוי אקלים, כשאנחנו מסתכלות גם, ובתקופה הזאת אפילו גם באופן מאוד ממוקד, דרך תוכניות ההיערכות לשינוי אקלים. אנחנו נמצאים בתקופה שהיא תקופה מאוד מאוד מורכבת, אבל בתקופה הזאת יש הרבה מאוד, וכבר אפשר להגיע כמעט ל100 ואולי אפילו קצת יותר, של רשויות מקומיות שכותבות או כתבו תוכניות הערכות לשינוי אקלים, והתוכניות האלה הן בעצם הבסיס לרשות שרוצה להיות ערוכה לשינוי אקלים, ובתוך התוכניות יש מגוון מאוד גדול של שורות ומשימות ושיתופי פעולה. כי בעצם רשות לא יכולה להיערך לשינוי אקלים בלי שאגף חינוך ורווחה יישב עם אגף תשתיות והנדסה. זה בלתי אפשרי. ואני חושבת שכבר היום אנחנו נתנסה בזה קצת, כי גם נשמע איך זה הושם בפריז הרחוקה, וגם פה כבר אנחנו נמצאים פה ביחד וחושבים ביחד כל אחד דרך הזווית המקצועית שלו, וגם דרך השותפות ושיתופי הפעולה. אני אומר שלצורך השיתוף פעולה הזה, ובשביל באמת גם כבר במספרים, שנמצאים פה איתנו היום כמעט 140 אנשים, 138 ברגע זה, ונרשמו לוובינר הזה מעל ל-340 אנשים, כי כולם רוצים לשמוע ולהכיר ולקבל אחר כך את ההקלטה, גם מי שלא הגיע, אבל גם החלטנו שהשיתוף פעולה בעצם יכול לאפשר לנו גם להזמין דוברות שמגיעות מחו"ל, ולאפשר לנו גם לתת להם לדבר בשפה שלהן ולנו להבין. אז לצורך זה יש את התוכנה הנפלאה הזאת שהצילה אותנו בקורונה, ועכשיו גם מאפשרת לנו לשבת כולם ביחד, כאילו אנחנו יושבים סביב מדורת שבט אחת. אז אני רוצה רגע לפני שאנחנו נעבור לדוברת הראשונה, להסב את תשומת לבכם, שההרצאה הבאה, למעשה שתי ההרצאות הבאות, הולכות להיות סליחה? הולכות להיות צריכת בצרפתית, האוזניות שלך, אבל לא מתחברות לאוזניות. סליחה, מי שיכול להיות במיוט, תודה. אנחנו בעצם נאפשר לכם לראות את ההרצאה ולהקשיב לתרגום שהוא יהיה תרגום סימולטני. ולכן שימו לב שבסרגל של הזום יש כפתור שנקרא Interpretation, ואני אציג עכשיו רגע שקף שהוא מגדיל קצת את מה שאם אתם לוחצים על הכפתור נותן לכם לראות, הוא בעצם מאפשר לכם לבחור את השפה שבה תרצו להקשיב. עוד אל תלחצו כי עוד לא הפעלנו, אבל יש לכם בעצם את האפשרות להקשיב או בצרפתית או בעברית. אז לוחצים על Interpretation ובוחרים לשמוע בעברית, מיד כשהדוברת תתחיל לדבר, וכך אתם כולנו עדיין נמצאים פה ושומעים את התרגום בעברית, אוקיי? אז אני סליחה, מפסיקה. איפה זה נמצא? רק תסבירי שוב. זה נמצא בסרגל התחתון של הזום, איפה שיש את הצ'אט ואת הפרטיסיפנטס. אני רק אגיד שלא לכולם זה פתוח, אז אם יש לכם כפתור של more, של עוד, תלחצו עליו ובתוך זה יהיה את ה-interpretation. מעולה, יופי, תודה. זה נמצא שם, לכן אנחנו לוקחים פה רגע עכשיו, שתוכלו ככה להיכנס לדבר הזה, ולבחור את השפה, שתוכלו לשמוע בה את ההרצאה הבאה. מי שלא מסתדר, תכתבו לנו בצ'אט, ואנחנו ננסה לעזור. ברגע שההרצאה תתחיל, נשמח שלא תפתחו את המיקרופונים, אלא תכתבו בצ'אט, כדי לא להפריע למי שכבר נכנס ומסתדר. אני חושבת אפשר לעבור, אז רגע, כולם פה ביחד, כולם מוכנים, אנחנו נעשה את זה ביחד וזה יהיה מעולה. השתתפתי בכזה וובינר כבר, זה מגניב מאוד. אז אני רוצה להזמין את הדוברת הראשונה שלנו שתדבר על מהפכת החצרות בעיריית פריז, מיסיס ג'וספין בוסייר. We are really happy to have you here with us. And you are welcome to speak in French because we will be able to listen in Hebrew. Et je vais présenter brièvement. אני רוצה להציג בקצרה, אני מרים דרמוני מרשת ירוקה, אני רוצה להציג בקצרה את שתי האורחות שלנו. יש לנו איתנו את גברת ג'וזפין בוסייר, היא ראש הפרויקט אואזיס בעיריית פריז, וגברת שרלוט ונדסברוט, מנהלת את פרויקט אואזיס במחלקת הסביבה בעיריית פריז. הן עובדות יחדיו והן יציגו
יציגו בפנינו את הדברים הללו. אז רק כמה נקודות מהביוגרפיה המאוד עשירה שלהם. גברת ביסייר למדה מדעי המדינה בתחום העשייה הציבורית בסיאנס פו ליון, והמשיכה בלימודיה באוניברסיטת פארי פנתאון סורבון. היא התחילה את הקריירה בעיריית פריז במחלקת מדיניות מקומית, ואחר כך היא הייתה בתחום הסולידריות ובענייני חינוך. כבר בהתנסות הראשונה גברת ביסייר ראתה את נושא החינוך ורווחת הילדים והסביבה כמרכז העניין בעבודתה. ועכשיו כמה מילים על גברת ונדסבורג. אחרי לימודיה בבית ספר לארכיטקטורה בפריז, גברת ונדסבורג קיבלה מאסטר בבית ספר האורבניזם בעיריית פריז, ואת כל הקריירה שלה הייתה ב-CAUE, שהוא המועצה לארכיטקטורה ולאיכות הסביבה בעיריית פריז, והיא תספר על זה. היא מתמחה בתחום הקו-קונספציה של פרויקטים אורבניים בעיר, והיא גם חלק מעיריית פריז מ-2017 ובתחום הפרויקטים הפילוטיים של רחוב הילדים. היא תדבר על זה היום. אני מודה לשתיהן היום על עבודתן ועל ההשקעה שלהם באנרגיה וההשקעה שלהם כדי להיות איתנו היום. ועכשיו זכות הדיבור לך, גברת ז'וזפין ביסייר. שלום לכולם ולכולן. אנחנו מאוד שמחות יחד עם שרלוט להיות עמכם מרחוק, אבל מקרוב מאוד בלב, ולוכל לשתף אתכם בניסיון שלנו בעיר פריז ובקשר עם ה-CAUE. גם שרלוט תציג בפניכם את המועצה הזו לענייני ארכיטקטורה וסביבה, ונקווה שהמצגת שלנו תהיה לכם להשראה כדי לנהל את הפרויקטים שלכם באופן מקומי. אנחנו נשתף אתכם במסך שלנו כי הכנו מצגת, אז אני רוצה להיות בטוחה שאתם רואים היטב את המסך. שיתוף מסך, עוד שנייה. Est-ce que c'est bon? Est-ce que vous voyez l'écran? אתם רואים היטב את המסך עכשיו? המצגת ברורה? מצוין. אם כן, מרים הציגה אותנו. אנחנו מיד נתחיל במצגת ונספר לכם על תולדות התוכנית, מה היו הסיבות שעיריית פריז יחד עם ה-CAUE המשיכה בפרויקט ופיתחה אותו. הפרויקט, תוכנית אואזיס, החלה באסטרטגיית חוסן של עיריית פריז. אסטרטגיית חוסן שהגיעה להצבעה ב-2017 במועצת העיר, והנושא היה מספר דברים מושמים על כף המאזניים, בין השאר המעבר הסביבתי וכיצד עיריית פריז תתכונן להילחם בהתחממות הגלובלית. ואחד מעשים בתוכנית החוסן היה לגונן על הפגיעים ביותר להתחממות הגלובלית, ובמיוחד הצעירים מבינינו, כלומר הילדים, אבל גם כן התלמידים בבתי ספר תיכוניים. אם כן, המטרה הייתה להבין שיהיו כל פעם גלי חום הולכים וגוברים עם התחממות בין 2 ל-4 מעלות כל שנה, והנושא של איים חום עירוניים, ופה הייתה הזדמנות לפתח משהו בחצרות בית הספר, בבתי הספר ובבתי הספר היסודיים והתיכוניים. כלומר, מדובר בחצרות או בשטח משחק ועבודה ב-7,000 דונם בפריז. פריז היא מאוד צפופה, אבל השטחים הירוקים הולכים ונהיים נדירים יותר. חצרות בתי ספר הם בעצם הזדמנות בלתי רגילה לפתח אותם ולחשוב על כך שהילדים מבלים 2-3 כל יום, כל השנה בחצר,
מה לעשות כדי לגונן על הילדים במרחבים האלה מן ההתחממות הגלובלית. הרעיון היה שהחצרות האלה יכולות גם להיפתח בסופי השבוע ולפתוח את הבית ספר לכיוון השכונה לשימוש בשבת ראשון. אנחנו פה שינינו חלק מהדברים, חלק מהחצרות פתוחות בשבתות כדי שהתושבים יוכלו ליהנות ממרחב קריר וירוק נוסף. ובפריז יש הרבה מאוד בתי ספר, 626 בתי ספר ו114 בתי ספר תיכוניים, כלומר אנחנו מדברים על רשת מאוד ענפה של בתי ספר עם חצר בית ספר כל כמה מטרים. הפרויקט הזה, גם אם הוא החל בתוכנית חוסן, מתפרסת על מספר תוכניות. התוכנית חינוכית של השטח, אתם רואים למעלה שמאלה, המסמך האדום, זה בעצם המסמך המרכזי של עיריית פריז בקשר עם האקדמיה של פריז, כלומר המדינה ומשרד החינוך, של מדיניות החינוכית שלנו. מה נעשה? ושיעורי אואזיס הם חלק חלק אינטגרלי מהפרויקט, אבל גם התוכנית פריז פלוס, המסמך הימני, ליד תוכנית החינוך, וזו תוכנית של העירייה כדי לנהל טוב יותר את מקורות המים שלנו, שהולכים ומתמעטים, וגם להיאבק בהצפות, ובכך חצרות אואזיס הם גם חלק מהתוכנית, ונחזור על זה בהמשך. אנחנו עובדים על נושא הרצפה כדי שהיא תהיה שוב סופגת מים, וזה חלק מתוכנית פריז גשם. ועוד מסמך, פריז קלימה, כלומר זאת תוכנית העירייה בנושא האקלים, 500 פעולות שהובאו להצבעה בין 2024 ל-2030 בכל תחומי החיים כדי להתאים את העיר פריז לחימום אקלימי, להתחממות האקלימית, ושוב חצרות אואזיס אלה יש פה בעיה עם נסגר המסמך. לא לזוז, אני תכף אתקן את זה, אומרת הדוברת. C'est les joies du live. הנה השמחות של השידור החי. Hop. Ok, est-ce que c'est bon, c'est revenu? הנה זה חזר, רק צריך לשים את זה אולי על מסך מלא והכל מוכן. מצוין. אם כן, בדיוק התחלתי לומר לכם שהתוכנית חצרות אואזיס הם חלק מתוכנית מיקוד אקלים, כלומר לייצר יותר מרחבים ירוקים לטובת התושבים. תוכנית זו מפורטת לפי שכונות, יש לנו 20 שכונות בפריז היום, ארונדיסמנט, למשל ברובע ה-20, הרצון של העירייה המקומית להגדיל את מספר השטחים הירוקים באזור מ7 מטר לתושב ל10 מטר רבוע של שטח ירוק לתושב, וכמובן שהבתי ספר הם חלק מהתוכנית הזו. שרלוט תחזור על הנושאים הללו בהמשך ההצגה. אם כן, לפני שניכנס לפרטים בנושא ניהול הפרויקט, בהתחלה, ואולי הבנתם זאת בהצגה של הדברים, זהו פרויקט שהתבסס כתשובה לאתגרים הסביבתיים, וראינו וזה פרויקט אירופי שניכנס אליו בהמשך שוב, זה לא רק בגלל ענייני סביבה, אלא בעיקר איכות חיי הילדים וכל מה שקשור בפדגוגיה, כלומר אנחנו עונים גם להתאמה לסביבה, אלא גם חינוך הילדים, ואם כן, אלה תוכניות, בתי ספר בחוץ, טיולים בחוץ, לבדוק את שינויי העונות, חילופי העונות שאפשר לראות בתוך בתי הספר, וגם כל הנושא ההכללה לצרכים של ילדים עם צרכים ייחודיים, למשל כל מה שקשור בספקטרום האוטיסטי ושאר מיני צרכים. יש לנו שיטות שונות כדי לענות לצרכים השונים של הילדים,
וכל נושא התפתחות הילד מבחינה פיזית, כלומר לפתח את המוטוריקה, את היכולות להשתמש באופניים וכן הלאה, אבל גם הפיתוח הרגשי והפסיכו-חברתי. אם כן, החלק הראשון הזה, התוכנית אואזיס עונה לאתגרים הסביבתיים, אבל גם לאתגרים של החינוכיים וכל מה שקשור בהתפתחות וחינוך הילדים. עכשיו לגבי הניהול. אנחנו היום נוטים, יש לנו 164 חצרות אואזיס ב-2024, ואנחנו הולכים לקראת יותר מ-200 ב-2025, אנחנו מדברים על ספטמבר תחילת שנת הלימודים, הרבה מאוד עבודות מתוכננות בקיץ הבא, ביולי ובאוגוסט, וזו באמת האצה ככה, תוך כדי, וזה הסלייד הבא, אנחנו התחלנו בקטן, מכיוון שבדקנו דברים, למדנו תוך כדי הליכה, היה צורך בהכשרת העמיתים והעמיתות שלנו בתחומים הטכניים, עבדנו לאט. היום ניתן להגביר את הקצב ולפתח יותר ויותר חצרות, וזה אושר גדול. לגבי ההתפתחות לאורך הזמן, 2017 זאת התוכנית שהצביעו עליה, ב-2018 רק 3 חצרות, 3 חצרות קטנות, ולאט לאט אתם רואים את המספרים מתחת לתמונות, זה מספר החצרות אואזיס שאנחנו פיתחנו כל שנה ושנה. ועוד דבר חשוב מאוד, ואולי יהיה זו ההתחלה של החלק הבא, ההשתתפות שלנו בנושא המימון של הפרויקט על ידי תוכנית אירופאית שנקראת Urban Innovative Action, תוכנית אירופית, וקיבלנו ליווי ומימון מהאיחוד האירופי בחלק ניכר, ואם כן זה פרויקט בין 2019 ל-2021, עם אירוע מאוד משמעותי, ושרלוט תסביר לכם, זאת נסיעת הלימודים לבלגיה, וזה שינה לגמרי את תפיסתנו את הפרויקט. לפני שאתן את רשות הדיבור לשרלוט, אני רוצה לדבר קצת על התוכנית פדר. מדובר בתוכנית שנפרסת על מספר שנים, שבמהלכם שינינו 10 בתי ספר שהיו מעין שגרירים של התוכנית. אתם רואים פה את מפת פריז, עם האתרים של בתי הספר שעברו עבודות במסגרת התוכנית האירופית. ליוו אותנו הרבה גורמים, אתם רואים את הלוגויים של כל הגורמים האלה, האיחוד האירופי, אבל גם הליגה לחינוך, שהיא עמותה צרפתית שעוסקת בחינוך, את ה-CAUE שעליו עוד נדבר, יש גם את השירות המטאורולוגי הצרפתי, מטאו פרנס, כשאמון על התחזית, אבל השירות המטאורולוגי גם נותן לנו תחזית לטווח היותר ארוך, והם ליוו אותנו לגבי שינוי הטמפרטורה בבתי הספר אחרי העבודות שנעשו בחצרות. שרלוט, אני עכשיו רוצה להעביר לך את רשות הדיבור ואת השליטה על המחשב. שלום לכולכם. אם כן, הסיוע הלימודי הזה בבלגיה, השתתפתי בו, ארגנתי אותו, ואני רוצה שתלוו אותי קצת לבלגיה בשנת 2019, כשנה וחצי אחרי העבודות הראשונות בחצרות אואזיס. מדובר בסיור לימודי שמומן על ידי האיחוד האירופי. המטרה הייתה לחזור עם מבט משותף, עם הרעיון משותף לכל מה שאנחנו רוצים לעשות בצרפת וגם בפריז. מכיוון שזה התחיל מאוד לאט, זה היה מאוד טכני ולא הייתה מהפכה, ונסענו לבלגיה עם כ-50 אנשים, מנהלי בתי ספר, צוותים, גם נציגים של השירותים המממנים וכל השותפים של הפרויקט האירופי שעליו דיברנו הרגע. הנה תמונה של הקבוצה הגדולה, וכשהגענו לבלגיה,
לא, לא החלפתי שפה. Moi, j'avais juste fermé, Charlotte. C'était bon après. כאשר הגענו לבלגיה, החצר הראשונה שראינו היא זו, שאתם רואים על התמונה. אחת הבעיות העיקריות בפריז הוא הפיקוח של הצוות הלימודי, ואמרו לנו שאי אפשר לשנות את הדברים, ופה אנחנו רואים חצר ראשונה, ואנחנו רואים שאי אפשר לראות מה יש בצד השני של החצר, בגלל הצמחייה הענפה. אם כן, זה היה שוק תרבותי, היינו בעולם שונה לגמרי, ואנחנו למדנו מספר דברים מהסיור הזה בבלגיה, שנמשך 3 ימים. נדמה לי שביקרנו ב6 או 8 בתי ספר שעברו טרנספורמציה. קודם כל, הנוף, הם עברו ל3 ממדים. החצרות שלנו הן שטוחות, ואפשר לראות הכל מכל מקום בחצר, ופה יש משהו מאוד מעניין, יש סביבה הרבה יותר מעניינת לילדים, עם עצים גדולים ושיחים, עם נקודות מבט מלמעלה, וכל זה דורש פיקוח נייד מצד המבוגרים שמפקחים על הילדים במהלך ההפסקה, ואנחנו רואים שיש גם שימושים שונים בחצר, יש הרבה דברים שקורים בחצרות האלה. המסקנה השנייה היא סיכון. אנחנו בבתי ספר, מדובר בילדים, אוכלוסייה רגישה, אנחנו רוצים להגן עליהם מפני כל הסיכונים, אבל למדנו שילדים צריכים לקחת סיכונים ולהתנסות בדברים שהם לא בהכרח מכירים. ופגשנו את האדם שנמצא בתמונה, שהוא הממונה על אישור המתקנים בבתי הספר, והוא אמר שהמטרה היא שהחצר תהיה בטוחה עד כמה שצריך, ולא בטיחות מקסימלית. והרעיון הוא באמת לעגן אותם עד כמה שצריך ולא באופן מקסימלי. אנחנו רוצים שילדים יוכלו לקחת סיכונים, וגם ראינו את מה שנעשה עם חול, עם חצץ, זה לא היה קיים בפריז, וראינו את זה בכל מקום בבלגיה. זאת הייתה המסקנה השנייה. וכמו שזופין אמרה, החצר היא לא רק חצר שבה עושים פעילות ספורטיבית ומשחקים משחקים, זהו גם חצר לימודית, ואת זה רואים את זה הרבה בבלגיה, משתמשים בחצר במסגרת הלמידה, ויש פרויקטים משותפים עם ההורים כדי לתכנן את החצר, ומדובר בשיתוף פעולה והתייעצות עם כולם. המסקנה העיקרית של הסיור הזה בבלגיה הוא שמעבר לשאלות האקלים, החצרות שראינו עונות לצרכים של הילדים ומאפשרות התחברות לטבע, ויש שינוי פרדיגמה שקרה מיד כשחזרנו לפריז, ומנהלי בתי הספר רצו ללכת הרבה יותר רחוק ממה שדמיינו לפני הסיור, ועברנו מפרויקטים מאוד טכניים ויבשים לפרויקטים שמבוססים על הטבע, שמבוססים על צמחייה, וזאת נקודת ההתחלה לשנים הבאות בתוכנית אואזיס. ז'וזפין, תורך. המיקרופון. Oui, merci Charlotte. J'avais oublié d'enlever mon micro. תודה רבה שרלוט, שכחתי לפתוח את המיקרופון ואת הדוברת. לפני שאספר לכם באופן קונקרטי איך עושים טרנספורמציה של חצר, מה לוח הזמנים הטיפוסי,
אני רוצה לומר שצריך גם ללכת ולנסות לשכנע את כל הגורמים. הסיור הלימודי, כפי שאמרה שרלוט, היה נקודת מפנה כדי שיהיו שגרירים לפרויקט, וחשוב שגם אצלכם יהיו אנשים שמשוכנעים בטיב הפרויקט, ושיוכלו להפיץ את הבשורה לאנשים. צריך גם להכשיר אנשים. הקולגות שלנו במחלקות הטכניות היום מכירים את העניין, אבל מדובר במקצועות חדשים, זה גם אתגר, ואולי אני אענה על שאלה. מדובר במימון שהוא 100% ציבורי, היו סובסידיות מהאיחוד האירופי, גם מארגונים בצרפת, אבל היום 95% מהמימון הוא מימון ציבורי. החלק השלישי של המצגת הוא, אנחנו נכנסים לעובי הקורה, ואיך אנחנו עובדים באופן קונקרטי. לפני שאסביר את זה, ולפני ששרלוט תדבר על ה-CAUE, המועצה לאדריכלות, לתכנון עירוני ולסביבה של פריז, שליוותה אותנו, הנה לוח זמנים טיפוסי של פרויקט. זה פרויקט שעובר דרך התייעצות ושיתוף פעולה, כל זה מצריך לחשוב מראש על העבודות. לכן, כשנה וחצי לפני העבודות, יש תכנון בבתי הספר עם העיריות של הרובעים השונים בפריז, כדי לדעת אילו בתי ספר רוצים, מה גם העדיפות, אולי בתי ספר שיש בהם יותר שמש, או שצריך לשפץ אותם. זה בעצם הרגע החשוב הראשון של הפרויקט, לחשוב על אילו בתי ספר יעברו טרנספורמציה ויתכנסו איתנו להרפתקה. השלב השני הוא שלב התכנון השיתופי, שרלוט תדבר על כך. במקביל יש שלב של אבחון על ידי המחלקות הטכניות, האם העצים בריאים, במה נשתמש. הרגע השלישי החשוב הוא בחינת הפרויקטים, וזה מה שאנחנו עושים בימים אלה. אנחנו בוחנים את הפרויקטים של הקיץ הבא. כל המחלקות הטכניות מציגות בפנינו את הפרויקטים אחרי ההתייעצות והשיחות, ואנחנו עם שרלוט בודקות שהפרויקטים האלה מתאימים לפרויקט. ואחר כך יש תקופה של התייעצות, של הכנת הפרויקטים. זאת אומרת שהעיריית פריז היא האחראית על העבודות, העבודות מתבצעות בקיץ, ביולי-אוגוסט, זאת תקופה מאוד קצרה, כאשר צריך למסור את החצר בתחילת שנת הלימודים, אבל יש גם בצרפת חופשה באוקטובר-נובמבר וגם סביב חג המולד בדצמבר, ואז הקבלנים חוזרים כדי להוסיף מתקנים. בדרך כלל זה המתקנים בסתיו, ואחר כך בחופשת חג המולד מוסיפים צמחייה. כן, אני רוצה לחזור חזרה בזמן קצת ולספר לכם מי אנחנו. אנחנו המועצה לאדריכלות, תכנון עירוני וסביבה של פריז, שנוסדה ב-1981, מדובר בעמותה מחוזית, אחרי חוק שנחקק ב-1977, כדי לקדם את האדריכלות, התכנון העירוני והסביבה בצרפת. המשימה שלנו היא מתן מידע, ייעוץ והעלאת מודעות הציבור לנושאים האלה. יש 93 מועצות בצרפת וגם במחוזות שמעבר לים.
המועצה בפריז, יש לה מועצת מנהלים שמוגדרת על פי חוק, האדריכלות, אנחנו לא לגמרי עצמאים, יש נציגים של המדינה, יש נציגים של הרשויות המקומיות, יש נציגים של המקצועות הרלוונטיים, יש גם אנשים מוסמכים, יש נציג אחד של הצוות וגם נציגים שנבחרים על ידי האספה הכללית. אם כן, מדובר בארגון שנשלט על ידי עיריית פריז דרך הנציגים שלו, והצוות שלנו מונה 24 אנשי צוות, יש אדריכלים, יש מתכננים עירוניים, יש אדריכלי נוף, ויש לנו גם מתמחים ומתלמדים. יש לנו הסכמים עם עיריות פריז כדי לקבל מימון בהוצאות המועצה. העבודה שלנו היא למען העניין הציבורי, לטובת הציבור, אז זה די רחב. המטרה שלנו היא לייעץ לכל סוגים של ציבור, זאת אומרת הציבור הכללי, אבל גם אנשי המקצוע, להגביר מודעות. אנחנו רוצים להעביר תרבות, לדבר את אותה השפה וללמד אותם את כל מה שאנחנו יודעים, ולפתח את השתתפות הציבור. זאת בעצם, ולכאן נכנסות החצרות אואזיס, מכיוון שאנחנו מזמינים את כולם להשתתף בפרויקט, וגם אנחנו מלווים ומעבירים הכשרות, למשל, לצוותים של עיריית פריז בנושאים קצת טכניים. זאת המשימה של כל המועצות בצרפת, וכמובן שהמשימה משתנית קצת ממחוז למחוז, במיוחד אם מדובר במחוז עירוני יותר כמו פריז, או כפרי יותר. אני עוברת עכשיו לפרויקט אואזיס. הקשר הוא הקשר של שיתוף פעולה, של בחינה משותפת. העניין הוא שזה פרויקט שיתופי. אין שתי חצרות שדומות אחת לשנייה. יש ריבוי של בתי הספר, גם הצוותים החינוכיים שונים מבית ספר למשנהו, כל הצוות של בית הספר מוזמן להשתתף. אנחנו גם מזמינים את הילדים להביע את דעתם, אבל את המבוגרים, את האחראים על ההחזקה, על הניקיון, המורים, כולם משתתפים בפיתוח הפרויקט. המטרה היא גם להגביר מודעות לאתגרים הסביבתיים, ולהתאים כל פרויקט לצרכים של בתי הספר הספציפיים. כדי להגיע לכך יש הרבה גורמים, אני לא אכנס לכל הגורמים שנמצאים פה בשקופית, רק שתדעו שזה פרויקט מאוד מורכב עם הרבה גורמים, וזה הכוח של הפרויקט. אנחנו יודעים איך לגייס את כל הכישורים. עיריית פריז יודעת לעשות הכל, יש את כל גופי המקצוע, וזה נכון גם ברמת ההנהלה של העירייה וגם ברמת בית הספר. אנחנו מהווים קשר בין כל הדרגות, והמטרה היא שאנחנו נהיה נקודת חיבור בין בדרגים השונים בעירייה, מכיוון שאנחנו מסוגלים לדבר גם לגופי המקצוע וגם מהצד השני לילדים. אנחנו יכולים לפתוח דו-שיח בנושאים שהם לא תמיד קלים, מכיוון שהם נוגעים לילדים, ולמשל דיברנו על הסיכון הילדים, וכל זה דורש הרבה דיפלומטיה. אני ממשיכה, אני לא אדבר בהרחבה מכיוון שז'וזפין הראתה לכם את הקרונולוגיה, את לוח הזמנים. מה שחשוב הוא שצריך כשנתיים כדי שפרויקט יהיה אפשרי. אנחנו מתחילות בקונספציה, וגם כאשר יש את הסדנאות עם הילדים, אנחנו גם, יש תערוכה של עבודות הילדים,
הילדים, ואחר כך העבודה נמשכת עם התייעצות עם המבוגרים על בסיס מה שהילדים עשו, ואנחנו מפרסמים מספר מסמכים שמועברות לעירייה שמטפלת בגיוס הקבלנים, ואחר כך אנחנו גם נוכחות אחרי התקנת החצר כדי ללוות את העבודות הנוספות שצריך לעשות בחצרות. חשוב להדגיש שאנחנו עובדות עם קבוצות שמייצגות את הילדים, נציגויות כיתה או ילדים שמתנדבים לשם כך בבתי הספר. הרעיון הוא שיהיו ילדים יותר צעירים, יותר מבוגרים, בנים, בנות. אנחנו עובדים גם לגני ילדים וגם לבתי ספר יסודיים וגם לחטיבות ביניים, זאת אומרת ילדים מגיל 3 עד גיל 14, מנעד גדול. השלב הראשון הוא להציג את התוכנית, להגביר את המודעות לשינוי האקלים, זאת המטרה הראשונית, לדבר גם, הנה ציורים שאנחנו מציעים כדי לדבר על עניין גזי החממה, למה הטמפרטורה עולה, הנה מסמכים פדגוגיים על הילדים, מדברים גם על משאבי המים, אנחנו הולכים לבקר בחצרות, לראות אם באמת הקרקע אטומה, אם המים מחלחלים. אלו פעוליות מאוד פשוטות כדי לדבר על נושאים די מורכבים. אנחנו גם משתמשים בהרבה ספרים, אלו ספרים לנוער שמדברים על שינוי האקלים, שמדברים על קומפוסט, שמדברים על נתיב המים, כל זה מאוד פדגוגי כדי להגביר את המודעות אצל ילדים, ואנחנו מבקשים מן הילדים לראות את החצר, לשאול שאלות לגבי מה שקצת שבור, לא עובד טוב, הם יכולים גם למפות את השימושים, אילו משחקים הם רוצים, ממי הם משחקים, כדי לעשות מיפוי של כל מה שקורה בחצר לפני העבודות, וזה בסיס טוב כדי לשנות את הדברים. באופן די קבוע יש למשל מגרש ספורט באמצע חצר, ורוב המשחקים הם בנים שמשחקים שם כדורגל, ושאר הילדים שלא משחקים כדורגל בעצם נמצאים במספר ספסלים שנמצאים בצידי החצר, זאת אומרת ש80% מהשטח נתפס על ידי מיעוט של הילדים. כל זה, אנחנו רוצים שהילדים יראו את זה, כדי שהילדים יבינו את המרחב באופן שונה. אנחנו נפנה לקבוצת השגרירים כדי שהתלמידים האחרים, אנחנו עושים סקרים קטנים, אנחנו שואלים אותם מה הם היו רוצים, יש הרבה שאלות גם לגבי ההכללה של כל הילדים. זה בעצם אחד מן המטרות של עיריית פריז, שיהיה מרחב מכליל, ואנחנו מדברים על כך עם התלמידים, והמטרה של קבוצות שבהן יש גם בנים גם בנות, זה שיהיה דו-שיח כדי לאפשר לכולם להשתתף. עכשיו, לאחר הערכה, אנחנו נראה איך החצר עובדת. יש פה ילדים ממש בני 4, ומלמדים אותם איך לקרוא תוכנית, ואז הם יודעים להתמצא בחלל, וזה מדהים לראות איך הם ככה משתלטים על חומרים ממש טכניים בהתחלה. אנחנו נדבר איתם גם על חומרי גלם, אנחנו נציג בפניהם כל מיני חומרים שהם לא מכירים, אנחנו מראים להם דברים, לגעת בהם, להזיז אותם, ליהנות מהם, אנחנו גם ניתן להם כל נקודות התייחסות, כל מיני תמונות שמוקמות בחצרות, חצרות האואזיס שלנו, אנחנו גם ניקח אותם לביקורים בעוד חצרות שכבר הוקמו כדי שיוכלו עוד לגנות, אפשר לקחת אותם לכל מיני פארקים כדי לדבר על כל הנושאים הללו, כלומר באמת ליצור תרבות משותפת כדי שכולנו נחשוב באותו כיוון כדי לעבור אחר כך לפרויקט הלכה למעשה. אנחנו נתחיל לצייר, הנה
זה למשל מה שהזכרתי קודם לכן, כל מיני תמונות, ובאמת ציורי תוכניות. התלמידים מציירים את התוכנית שלהם לחצר, והם יעבדו גם בדגמים, בשלושה ממדים, ב-3D, הם ככה בודקים ובונים מה שהולך להיות בחצר. הנה פה למשל צילומים של כל מיני מודלים ודגמים, זה די מדהים לראות. יש להם דמיון לילדים מדהים, יש להם דרך לפרש דברים בצורה כל כך רגישה ומעניינת. אם כן, התערוכה שלנו מתקיימת בכל פרויקט ופרויקט, כאשר התלמידים סיימו את הזמן למידה, שזה 6 מפגשים בסדנה, הם מקימים את התערוכה בבית הספר, עם פאנלים גדולים ותערוכה או בחוץ או בחצר או ברחוב, ונזמין את התלמידים ואת ההורים שלהם בעיקר לבוא לראות את הכל, וזה באמת רגע מכריע, כי פה זה המעבר מחלום הילדים למה שההורים יקבלו, כלומר הופכים ליותר תכליתיים עם כל האילוצים הטכניים, יש עניין הדיאגנוזה שהזכרנו קודם כל, ובאמת מה שאפשר לעשות או אי אפשר לעשות בכל נושא הגשם וגם בנושא התקציבי, כי בכל מקרה יש בכל זאת אילוצים כספיים וכן הלאה. את כל הדברים האלה אנחנו נבדוק כדי לסיים ולממש את התוכנית, ולהגיע לתוכנית מציאותית. הנה זו התערוכה עם ההורים, וככה אנחנו נייצר תוכניות מאוירות מאוד, אותם נעבד עם הבוגרים בבית הספר, 3 שלבים עם האנשים הבוגרים. קודם כל, החזרת והשקעת העבודה של הילדים, ומה שאנחנו עושים על בסיס הצעות הילדים, סדנה נוספת לגבי הצגת סקיצה של פרויקט, כתוצאה מהסדנה הראשונה, צבעים, חומרים וכן הלאה, והסדנה השלישית היא באמת להיכנס יותר לעובי הקורה, לפרטים, ובאמת הקמה בחצר באופן מדויק, ופה אתם יכולים לראות דוגמה של פרויקט שכמעט הסתיים כפי שעבדנו עליו עם בית ספר, התייחסנו לכל הנקודות, כל מה שביקשו בבית הספר ומה שיכולנו לייצר הלכה למעשה. כל ההמלצות האלה מוצגות לשירות הטכני ולכתיבת כתב הכמויות בתחום הטכני, בחירת הקבלן ואחר כך הקמת העבודה. אתר העבודה. הנה, יש לכם פה כמה תמונות שלפני ואחרי, זה כל כך מעניין, התמונות האלה שלפני ואחרי זה תמיד עושה וואו. נכון, אז פה היינו פה בבית ספר, בגן ילדים בעצם, אתם רואים את ההבדל, זה היה בהתחלה, אז בטח עכשיו הכל צמח עוד יותר, פה זה בית ספר יסודי, אתם רואים שיש פה בערך אל אותו סוג של משחקים, אבל מסביב לעט, אנחנו שמנו הרבה מאוד צמחייה והרבה מאוד, בעצם הסרנו את האיתום מהגשם ומאפשרים לגשם לחלחל, אתם רואים עם כל מיני פתיתים ואדמה, הנה פה עוד חצר מאוד גדולה, פה אי אפשר היה לפתוח את כל האיתום, אבל יכולנו ליצור כל מיני דברים מלמעלה, וזה ממש מאוד משמעותי, וגם זה מאוד, אנחנו מאוד גאים בתוצאות האלה. שוב, זה גן ילדים נוסף. אתם יכולים לראות שפה יש פה צמחייה ויש פה שוב פתיתי עץ ככה בריצוף, ובאמת שינויים משמעותיים. ולפני שאני אעביר שוב את זכות הדיבור לז'וזפין, אני מציעה שתיכנסו לתצפית על פרויקטים אואזיס, ותוכלו לראות מלא פרויקטים שם שבכל צרפת, לא רק בפריז, ותוכלו לראות מלא תוכניות שונות, ממש תיכנסו לאתר שלנו, האובסרבטואר של החצרות אואזיס. אם כן, אתם עכשיו יכולים לראות מה עושים בחצר אואזיס. אבל כדי לסכם את כל הדברים האלה, עליהם אנחנו עובדים, החלק הראשון, אם כן, להעריך את מה שיש ולרענן את המרחב, אז יש כל פעם את הנקודות המפורטות, אבל לשמור על הקיים מבחינת הצמחים, כלומר, לא להוציא עצים, לא להוציא שכבות של צמחייה כמה שניתן,
כמובן גישה למי שתייה, שהילדים יוכלו, כשהם משחקים, יוכלו לשתות ושיש שם מקור מים בחצר. זה להשתמש בחומרים שהם ביולוגיים כדי שבאמת יהיה פה תחושה של יער ושל טבע וכמה שיותר הצללה. הטוב ביותר להצללה זה כמובן עצים, לפעמים זה לא לגמרי אפשרי לשתול עצים או זה לא מספיק, ואז ניתן להוסיף גם הצללות, פרגולות לסוגיהם כדי להביא הצללה לילדים. ניהול מים, זה מה שהזכרנו קודם לכן לגבי התוכנית של פריז וגשם, כמה שיותר להשתמש במי גשם ולאפשר למים לחלחל באדמה, וכמובן לנצל את המים כדי אולי לשחק גם בהם. אני לא יודעת אם יש את זה באחת התמונות, אבל ליצור למשל נהרות קטנים או נחלים קטנים כדי שילדים יוכלו לשחק במים, זה משחק נפלא, ואם הבתי ספר מסכימים אנחנו עושים את זה, כי זה פשוט נפלא. ושוב, הנושא של הצמחייה, עצים, אבל גם על שכבות שונות, מצמח הכי קטן עד לעץ, וגם את הקירות יש לשתול עליהם כדי שהצמחייה תטפס עליהם ותטפס לגובה, ולעבוד על כל החצרות הפדגוגיים והמכלילות, כלומר לעבוד על הצרכים השונים, להציע פעילויות שונות באותו מרחב כדי לעודד את הלמידה בחוץ. זה עוד פרויקט מאוד גדול של עיריית פריז, להציע באמת למידה עבור הילדים, אפילו בחטיבה, מגיל 3 עד גיל 14, למידה בחוץ. כי אנחנו יודעים היום שהילדים לא מספיק נמצאים בחוץ, והרעיון של אותן החצרות זה שהן תהפוכנה למרחב למידה עבור הילדים, וגם הבוגרים, כי גם הבוגרים נהנים מזה, מספרים כל הזמן, מדברים כל הזמן על הילדים, אבל גם הבוגרים נמצאים שם, זה מרחב עבודה, אנחנו עושים את זה גם עבור המבוגרים. שרלוט הציגה מלא תמונות, אז אני אעבור בקצרה על תמונות, אבל זה באמת מראה לכם כמה מגוון יש בחצרות האלה. זה כמובן תלוי באילוצים הטכניים, במבנה הטופוגרפי, וכל הרעיונות של הקהילה, של המחנכים והילדים. שום דבר, שום פרויקט אינו דומה למשנהו, כי לכל אחד יש את הדבר הייחודי שלו, כל אחד יש את הגישה שלו, הכיתה בחוץ וכן הלאה. אלה בתי ספר, זה גנים, וזה מגיל 3 עד 6, בית ספר יסודי מ-6 עד 11, וגם חטיבות מגיל 12 עד 15. היה גם, שרלוט, את הרחובות לילדים. אז בקצרה, עשינו עוד ככה עוד תוכנית רחובות לילדים, רחובות הילדים. אנחנו מדברים על החצר בבית ספר, אבל בפריז יש פרויקט גדול שהחל בפריז, וזה עבודה על הרחוב לילדים, רחוב הילדים, כלומר מסביב לבית הספר, מסביב למבנים ציבוריים, איך לקבל את הילדים ולארח אותם. המטרות הן בעצם להרגיע את כל האזור מסביב בתי ספר, גנים, מרכזי ספורט, כל המקומות שמקבלים ילדים, זה להרגיע את הסביבה באופן מוחלט, כי זה חיים מאוד מאוד הקטיים עם המכוניות, עם התחבורה, עם הדברים האלה, ובעצם זה יכול להכניס הרבה מאוד מתח, מדרכות קטנות, מעט מקום להורים שממתינים לילדים בחוץ. המטרה הייתה איכשהו להתאים את הסביבה, להבטיח ולבטח את הסביבה, להפוך אותם ליותר בטוחים להולכי רגל, יותר רחובות מקבלי פנים עבור כל המשתמשים, ילדים, הורים ובכלל. אז שוב, זה הרבה צמחייה בפרויקט שהוא קוהרנטי ותואם את החצר. החצר היא לא רק בפנים אלא גם מה שקורה בחוץ. הנה פה רחוב, בהתחלה היה זה רחוב רגיל לגמרי,
סגרנו את הרחוב הזה לרכבים, אתם רואים פה, זה כניסה לבית ספר, אז היום הולכי הרגל ואופניים יכולים לבוא עד לפה, אבל זה אזור שהוא להולכי רגל כעיקרון. זאת פעילות מאוד חשובה, שתילת עצים, זה מאוד חשוב. בכל פרויקט פוליטי של העירייה, זה באמת שימור העצים, הגדלת כמות העצים, זה לא רק אסתטיקה, זה באמת המזגן האולטימטיבי בעיר, זאת הדרך הכי טובה לצנן את הסביבה. אז היום אנחנו עושים מבצעים גדולים של שתילת עצים באותם הרחובות, כדי שתהיה גם הצללה וגם מיזוג החום. אז זה באמת, אנחנו מאמרים על העתיד, אנחנו שותלים עצים, אבל אחרי כמה שנים כמובן העץ יצמח וימלא את תפקידו באופן מלא. אם כן, הפרויקט של המועצה בפריז, אני לא אכנס עוד לפרטים, אבל זה באמת עבודה של חינוך גם אצל המבוגרים וגם אצל הילדים, להסביר את הצרכים, את הפיכת הרחובות לחובות הילדים. יש גם סדנאות לשיתוף פעולה, אנחנו עושים תכנון מראש, הנה פה למשל רחוב שזה עתה נסגר, אנחנו מציינים על הרצפה עם הילדים מה אנחנו הולכים לעשות, וכדי שיוכלו להשתלט ולהרגיש בבית ברחוב לפני שהתחלנו לצייר, לעשות אותו, ופה אנחנו משתפים את הילדים בזמן העבודות כדי להסביר להם מה נבנה, מה נעשה. יש גם אנחנו גם מפגשים של חנוכת הרחוב, אז זה ממש כאילו חגיגה של חנוכת רחוב הילדים, וזה באמת להשתלט מחדש על מרחב ציבורי שהוא לא רק למכוניות אלא גם לילדים. ויש פה עבודת סינתזה עבור העירייה, אנחנו עושים גם בדיקות ושאלונים לאחר המעשה כדי להעריך את הערכה ואת התחושה של התושבים ולהמשיך הלאה. Merci Charlotte. Et pour conclure, תודה שרלוט. ולסיום, וכדי גם לאפשר למספר שאלות להישאל, לסיכום הייתי רוצה לסכם את המטרות ואת ההטבות שיש בכך, זה התשובות גם של הקהילות החינוכיות שמשתפות אותנו שהחצרות ממש מוצאות חן בעיניהם, וקודם כל יש ירידה משמעותית בטמפרטורה. כלומר, חצר שלנו לעומת חצר רגילה, זה הבדל מאוד רצינית במעלות של חום האוויר. ויש פה גם נושא של החינוך ושתילה, ואנחנו עושים את זה עם ילדים, וזה מאוד חשוב לגבי הגברת המודעות לסביבה, איך זה גדל, כמה זמן לוקח הגידול וכמה צריך לטפח. אז אלה סדנאות ממש לשתילה עם ילדים, והם קצת לוקחים על עצמם את האחריות לטיפוח החצר. הזכרנו את זה, אני לא אחזור על זה, אבל כל נושא ההתפתחות, התפתחות הילד, הכללת הילד, ולסיום גם כמה אתגרים. מפני שכפי שאמרתי בהתחלה, זה להתחיל ולפתח שגרירים ולטפח עד עצם היום הזה. אנחנו 7-8 שנים כבר בתוך הפרויקט, אבל עד עצם היום הזה אנחנו צריכים לשכנע על טיב והחשיבות של הפרויקט. האתגרים זה כמובן לתעדף מוסדות חינוך, כי יש 626 בתי ספר, 14 חטיבות והרבה מאוד בתי ספר שרוצים להשתתף בתוכנית, אז זה באמת לעשות פה תיעדוף באופן מסודר, באמת לתת מענה לשימושים מגוונים של החצר, כי בצרפת החצר היא גם לשימוש מורים לחינוך גופני ומשחקים משותפים, אז צריך גם למצוא מקום לכולם בחצר, אז צריך ממש כל הנושא של ההתייעצות המשותפת היא חשובה מאוד. נקודה חשובה זה ליווי בתהליך, כפי שהסברנו קודם, הנסיעה שלנו לבלגיה כדי לבדוק את הנושאים על פיקוח, אז אנחנו פה רואים את השינוי בעמדה של פיקוח על סכנות, אז האואזיס זה גם לשנות הרבה את המעשים הפדגוגיים של המבוגרים, וזה ליווי של המבוגרים בתחום הזה, וכמובן תחזוקת החצר.
כי אנחנו מקימים דברים חדשים עם צמחים, עם רצפות, עם ריצוף שהוא שונה, שהוא חי, וצריך פה לתחזק את זה, וזאת העבודה הגדולה שכרגע אנחנו מנהלים מזה שנתיים עם שרלוט, זה כל נושא השיפור התחזוקה של החצר, ושתהיה תחזוקה משותפת יחד עם בית הספר. זהו, הנה עוד כמה דוגמאות של מספר סדנאות ומשותפות ובניית סוכות או צריפים, שתילת עצים ועוד צמחים. ובאמת הסלייד האחרון לפני שנדבר איתכם אם יש שאלות זה מהפכה של ממש, כי פריז הייתה הראשונה בצרפת, אבל הרבה מאוד ערים היום בכל צרפת מתחילים בהרפתקה, וזה עוזר לנו מאוד מבחינת הערכת הפרויקט. אלה נושאים שהם ממש במרכז הנושא החינוכי, כל נושא הסביבה, שמירת הסביבה, ובפריז אנחנו פה נמצאים כאן איתכם אחרי הצהריים כדי להפיץ את הבשורה, אם אתם רוצים, אנחנו עושים את זה בכל העולם וזה חשוב לנו מאוד. ונקודה אחרונה, אבל כבר ראיתי שבצ'אט יש כמה לינקים לגבי האתר של פריז ושל ה-CAUE, שם יש לכם המון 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 מידע. אם כן, תודה רבה מאוד על ההאזנה, ואנחנו עומדים לרשותכם לכמה דקות אם תרצו עוד לשאול שאלות ולשוחח עמנו. תודה רבה. Merci infiniment à Joséphine et Charlotte. Les Joséphine et les Charlotte. Vraiment merci beaucoup pour על כל המידע הזה, וזה היה מאוד מאוד עשיר ומעשיר. עכשיו הייתי רוצה להתחיל מעבר 2-3 שאלות על פריז, למה שקורה בישראל. אנחנו נדבר על זה אחר כך, כאשר אנחנו נסיים עם שרלוט. מישהו פתח מיקרופון, סליחה שאני מתערבת, אבל יש פה שאלה על תחזוקת החצרות, איך זה עובד. הנושא תחזוקה זה מסובך. אנא, מישהו... Alors, je commence à répondre et je laisse Charlotte justement ce matin avec Charlotte בדיוק הבוקר עם שרלוט עבדנו על הנושא הזה של התחזוקה. בהתחלה חשבנו שתחזוקת החצר תילקח באחריות הבתי ספר לאורך השנים, ועם הניסיון הבנו שיש הרבה דברים טכניים, והתחזוקה צריכה גם לעשות על ידי שירותים עירוניים, לא הכל אבל חלק גדול. והיום השירותים העירוניים של עיריית פריז לוקחים חלק משמעותי בתחזוקה. עשינו עבודה עם מחלקות השונות בעיר כדי לרשום את כל הסעיפים של תחזוקת חצר, הצמחים, תחזוקת המתקנים מעץ, כל מה שקשור לתחזוקת המים וכן הלאה. כלומר, כל התחומים הללו, ולחלק אותם לפי הניסיון של כל אחד ולפי האחריות של כל אחד, ובמעורבות בתי הספר בחצר. זה השקיה, כל נושא ההשקיה, התחזוקה הפדגוגית. אתם רואים שיש מרחבים עם פתיתי עץ, אז זה אומר שלמשל הילדים צריכים לטאטא בסוף היום, ואם זה פלש החוצה אז הם צריכים לנקות. אז מרכז הפרויקט מנוהל על ידי הבית ספר, אבל אחד הסיכומים הוא שלא רק בית הספר יכול לעשות כן, ולכן שירותי העיר חייבים להתארגן גם מסביב לזה. תודה רבה. עוד שאלה לגבי מה שאמרתם זה עתה, הנושא של ניהול הסיכונים. אני מניחה שיש פה עניין של תקנון וחוקים, דחיקה בנושא החצרות. האם יש חוקים שהפריעו לבחור בחירות פדגוגיות, ואיך התמודדתם עם הקשיים האלה שקשורים לזה, לתת לילדים להתנסות ובו בזמן, בכל זאת להיות במסגרת מאוד מאוד בטוחה בטוחה. En fait, il y a finalement, en tout cas,
ברמה האירופית יש מעט מאוד רגולציה בנוגע לבטיחות מתקני המשחק. יש את גובה הנפילה, ברגע שאפשר ליפול ממתקן צריך שתהיה קרקע שבעצם תשמש לנחיתה רכה. זה לא מאוד מסובך, אפשר לשים חול, חצץ, שברי עץ, או כמובן קרקע פלסטית רכה, כפי שהיה לפני כן, אבל זה לא מה שאנחנו רוצים. ואז יש גם העניין של להגן על אצבעות על ידי המרחבים המתקדמים. בעצם הרגולציה היא לא מאוד מעמיסה עלינו, ואנחנו עושים את הדברים באופן חכם כדי שזה לא יהיה מסוכן, אבל שזה יהיה בכל זאת אתגרי למען הילדים. זאת אומרת, צריך כמובן לעשות את זה לפי התקנות, ויש ילדים שיהיו להם קצת, ייקח להם יותר זמן, אז צריך למצוא את האיזון. יש גם שאלה לגבי ניהול המרחב בין הילדים, עניין המגדר והאכלה, אם אתן יכולות לומר מילה או שתיים בנושא. J'y vais, Charlotte, et tu complètes. אני אתחיל, שרלוט, ואת Alors, תשלימי. ce qui est, on va dire, l'élément principal pour s'assurer que l'espace soit partagé par tous, כדי celui du לדאוג gardien, שהמרחב יהיה משותף לכולם, גם בנות בנים, אבל גם ילדים קטנים וילדים צעירים וילדים יותר מבוגרים. למשל, יש בתי ספר שלפעמים יש ילדים בגילאים 3 עד 10, אז יש מרחבים שונים. בתמונות ששרלוט הראתה, החצרות בצרפת, ואני לא יודעת אם זה גם כן אצלכם, אין ממש ארגון של החצר. בעצם זה מרחב גדול שבו משחקים כדורגל. אז צריך ליצור תת מרחבים, וכאשר עושים את זה רואים שהילדים מתפרסים באופן טבעי בכל המרחב, ושלפעמים הבנים יכולים לעשות דברים אחרים חוץ מלשחק כדורגל. אז יש אזורים יותר שקטים, יש אזורים יותר פעילים, יש אזורים שבהם עובדים על המוטוריקה, ויש דוגמה מאוד קונקרטית. מרים, ראית את הדוגמה הזאת בבית ספר קלר ברובע ה-11. לפני כן בחצר היו רק בנים, והבנות היו בחצר קטנה אחרת, וכאשר הייתה טרנספורמציה זה השתנה לחלוטין, בנים ובנות שיחקו יחד באותה חצר, וכל זה עבר דרך בנייה מחדש של החצר. השאלה האחרונה, כי נגמר לנו הזמן, האם אתן עובדות גם, אתן משנות גם את הגגות? האם הגגות גם יכולים לעבור, להשתנות לגגים ירוקים? יש פרויקטים לגבי גגות, אבל זה פרויקטים שונים. בפריז יש הרבה מבנים היסטוריים שאי אפשר לשים בהם צמחייה. יש פרויקטים אם זה אפשרי, יש פרויקטים שהיו לגבי כמה עשרות דונמים של צמחייה על הגגות, אבל זה לא מאוד איכותי. עושים את זה, אבל אפשר לעשות את זה טוב יותר. אז אני מודה לכן מקרב לב, ואני מזמינה אתכן להישאר איתנו אם אתן יכולות ורוצות, כדי לשמוע את הדיון המקומי. אני עוברת עכשיו לעברית. אני צריכה לעזור אתכם, יש לי פגישה, הייתי מאוד שמחה, ואנחנו מאוד מקוות שנראה אואזיס, נאות מדבר שתצמחנה בחצרות שאצלכם. שרלוט נשארת איתנו. מה שנדמה לי שעולה בבירור Attendez, je vais essayer de changer de langue. Ok, voilà, j'y suis. נדמה לי
מה שעולה בבירור מהדברים ששמענו עכשיו משרלוט וז'וזפין, זה שההיערכות לשינוי אקלים היא בעצם הזדמנות פז, הזדמנות נפלאה לשפר את איכות החיים, לשפר את איכות החינוך וגם לשפר את הקהילתיות. וכמו שאומרים אצלנו ברשת הירוקה, אם זה לא כיף זה לא קיימות, אז ממש נראה ששם בפריז נורא נורא כיף. אני הולכת עכשיו להציג בקצרה את הדוברות של הפאנל שלנו. נבצר מגילי, מנהלת בית ספר ניסוי ארגנטינה, להיות איתנו בשל מחלה, לכן נמצאת איתנו רותי סגל, סגנית מנהלת בית ספר ניסוי ארגנטינה בשכונת קריית יובל. התחלנו בבית הספר יחד איתן ויחד עם אסנת בבלי, שתכף אציג כאן ממנחי פיילוט של זורים חוסן, והיא תגיב למה שהיא שמעה. אחריה תעלה כאמור אסנת בבלי, שהיא מנהלת תחום הקיימות במנחי עיריית ירושלים וגם שותפה מרכזית בפיילוט הזה, ואני מקווה בנוספים בקרוב. וגם אני רוצה להציג את דוקטור אורלי רונן, שלא צריך כבר להציג אותה, בוודאי הם מכירים אותה כולם, ממיזם האקלים באוניברסיטת תל אביב, ומנהלת תחום אקלים במטריקס. רותי, בבקשה, אלייך. טוב, אז שלום ונעים מאוד. קודם כל היה מרתק, ותודה לשרלוט וג'וזפין. תודה לעיריית ירושלים בכללי ולאסנת בבלי ומחלקת קיימות בפרט, ולך מרים ולרשת הירוקה. אז אנחנו בפיילוט מאוד שמחים. לקחתי מזה וכולנו מן הסתם הרבה השראה, קצת קנאה, אבל מתגברים, ואני מאוד מאוד שותפה לעניין הזה של לגשת לדברים מכיוון אופטימי ומתחושת שפע, גם עבורנו המבוגרים, בטח עבור הילדים. שומעים אותי? כן, כן, שומעים אותך. אוקיי. אז זהו, אז באמת זה לא תהליכים כל כך מאורגנים ומובנים באופן שהוצג פה, אבל אנחנו כל הזמן אוספות ואוספים נקודה לנקודה ונורא שמחים לכל שותפות ועניין. אני אגיד שמה שהכי ריגש אותי זה חוויית האוניברסליות, שמה שקורה שם מאוד דומה לדברים שפה, והעניין שמעבר לסביבה ולסוגיות של משבר אקלים, יש פה הזדמנות. אני מייצגת פה את מוסדות החינוך ואת התפיסה החינוכית, מאוד התחברנו והתחברתי לעניין הזה שזה בדיוק בהלימה לצרכים המאוד משמעותיים של התפתחות הילד, של התפתחות אנושית, של חצרות, של למידת חוץ, דברים שאנחנו עוסקים בהם שנים, אבל בתנאים מאוד שדורשים שיפור והתאמות. זה מאוד תואם את הפדגוגיה של הבית ספר שלנו, שהעניין של חקר, פליאה, סקרנות, זה האחריות שלנו היום, זה האתגרים של מערכת החינוך. חינוך הומניסטי ובכלל כל חינוך נדרש לשאלות האלה. ספציפית אנחנו בקריית יובל, שכונה מאוד מורכבת ומקסימה, שנמצאת על התפר של מורדות עין כרם, ויש לנו הרבה חלומות, ואנחנו כרגע בשלב של לנסות ולתרגם אותם. אני אגיד שהאופן שבו הם הציגו את שותפות הילדים היה מרגש. אנחנו מחפשים כל הזמן את השותפויות האלה, המילה שותפות היא מאוד מאוד מרכזית, עם כל הגורמים, ואנחנו מתחילים, זה לא פשוט נוכח המציאות, אבל השותפות לא רק עם הילדים, אלא גם עם קהילת ההורים, המאוד מגוונת אצלנו בבית ספר, מיפוי ואיגום משאבים ויכולות, אנחנו נמצאים שם כרגע, וגם בית ספר שלנו בתהליך בנייה מאוד מורכב, אבל בתוכו לשזור את החלומות שלנו וללמוד ממה שראינו היום, ממש משמח. זהו, תודה רבה. נהדר, תודה רותי. עכשיו אלייך, אסנת, בבקשה. היי, אז אני גם מצטרפת לתודות לז'וזפין ושרלוט, וגם לכם חגית, מרים, גליה וכל הצוות של הרשת הירוקה, שאתם מנגישות את הדבר המקסים הזה.
האמת שמרגע ששמעתי על אואזיס בפעם הראשונה, אני לפני כמה שנים, ובמיוחד אחרי שהקשבתי היום ככה לעומק של הדברים, יש בי רצון מאוד מאוד גדול לממש את זה כאן בירושלים, ואני מאמינה שזה אפשרי. כמו שאמרת, מרים, זאת הזדמנות נהדרת לשפר את איכות החיים ואת הפדגוגיה, וזאת העבודה הקשה שלנו, לשכנע שזאת בעצם הזדמנות לשיפור איכות החיים. אני אגיד מילה על עצמי, אני כל חיי ירושלמית, אני יכולה להגיד שאני קצת ככה מעין אקטיביסטית סביבתית. לפני שהגעתי לעירייה אז הקמתי איזשהו מיזם קטן שהעירייה חיבקה והפכה אותו למיזם עירוני ופעיל עד היום, ואולי מפה באה האופטימיות שלי. גם היום כשאני כבר בתוך המערכת הציבורית, במנח"י, במינהל החינוך הגדול של העירייה, של העיר הכי גדולה בארץ, אני גם מוצאת את עצמי מנסה להדביק את האנשים באמונה הזאת שאפשר לעשות שינוי ואפשר להשפיע, וסוג של אקטיביזם כזה. כשאני חושבת על אואזיס פה בירושלים, אין לי ספק שזה יכול לשפר איכות חיים של מגוון אוכלוסיות. אתם יודעים, עיר גדולה של 1,000,000 תושבים, מאוד מגוונת, וככל שאני חושבת על זה יותר, אני יודעת שיש לנו כאן בעיר בעצם כמעט את כל מה שצריך בשביל לחולל את המהפכה הזאת. כשאני אומרת מהפכה, אני בעצם מתכוונת לאופן או לשינוי באופן שבו אנחנו תופסים את המרחב הציבורי, ובתוך זה את המשמעות ואת התפקיד של בתי ספר במרחב הציבורי, וספציפית את החצרות ואת השטחים הפתוחים, כמה פוטנציאל יש בהם. זה נכון ששינוי תפיסה לוקח זמן, אבל לפעמים גם המציאות עוזרת לנו לזרז תהליכים. אני לאחרונה מעורבת ברעיון הזה של נטיעת עצים בבתי ספר, ונחשפתי לעובדה שירושלים שעוברת התחדשות עירונית מסיבית, אינטנסיבית מאוד, בעצם הולכת להתייחס לחצרות בתי הספר כחלק מהשצ"פ, כחלק מהשטח הציבורי הפתוח שמחושב לכל תושב. ואז אני אומרת, על אחת כמה וכמה, שאנחנו חייבים להפוך את החצרות האלה לנווה מדבר. אז כמו שאמרתי קודם, יש בעיר שלנו באמת המון אוצרות. אני ממש אגיד בקצרה, אבל חשוב לי לחזק גם את הירושלמים שפה, וגם את השאר. יש הון אנושי מדהים, יש קהילה אזרחית מאוד מאוד פעילה בקיימות עירונית, גם יוזמת יוזמות פורצות דרך, גם נאבקת בנחישות על שמירה על הטבע ועל עצים. יש לנו ראש עיר שמוביל תוכנית היערכות עירונית לשינוי האקלים, שאורלי הייתה לה הזכות ללוות אותנו, ולנו היה הזכות שתלווי אותנו במספר אפיקים שבעצם הם כולם אבני היסוד של אואזיס. זה החוסן הקהילתי ושמירה על הטבע והרחוב המותאם והאוויר הנקי. כל הדברים האלה הם אבני יסוד באואזיס. ויש גם תוכנית אסטרטגית להצללה של המרחב הציבורי בירושלים, עוד ככה אבן, איזשהו עוגן מרכזי. אני אגיד שגם מבחינת תשתית פדגוגית, אני מרגישה שיש פה בסיס, יש מערכת חינוך של, באמת שיש בה תנופה של חדשנות ויזמות פדגוגית, יש תנועה של באמת עשרות אם לא מאות מורים שיוצאים יום יום ללמידת חוץ בטבע הירושלמי, בחצרות. גם אנחנו בקיימות, במדע וטכנולוגיה, אנחנו פוגשות הרבה מאוד סקרנות ורצון לקדם את הערכים האלה, ואנחנו פה בעצם מפתחות כל הזמן. פיתחנו תוכנית מאוד גדולה שפועלת כבר שנה שישית במזרח ירושלים, בשביל לעודד ילדים לחזק את תחושת השייכות שלהם לשכונה, והילדים ממפים ועושים סקרים ובאמת מתחברים למרחב הציבורי. אנחנו מקימים גינות חינוכיות בחצרות של בתי ספר. אני יודעת, גם יפעת כתבה על זה שיש 200 חצרות בזכות הקול קורא של משרד החינוך. אני רואה פה גם את יורם, מנהל זיו, הוא אחד מהם. הנקודה היא שאני חושבת שאנחנו רוצים בנקודה הזאת להוביל מהלך רחב, כמו אואזיס, שיש תוכנית בעצם על כל 600 בתי ספר בירושלים. יש 860 בתי ספר בכל המגזרים, יש עוד איזה 3,000 גנים, אבל זה מה שאני הייתי רוצה לראות, מהלך רחב וגדול עם ראייה לטווח רחוק. אני באמת מרגישה שיש לנו פה המון ידע וניסיון ופלטפורמות לשיתופי פעולה, ובעיקר רצון גדול לייצר עיר שטוב לחיות בה. אין לי ספק שיש לנו את היכולת ואת הכוח לעשות את זה, לחולל את השינוי הזה ביחד. אני חושבת שבעיקר צריך אומץ, לקבל החלטה אמיצה, לשים את היעדים האלה שפגשנו עכשיו בראש סדר העדיפויות, ולשלב ידיים ולצאת לדרך. תודה ענקית אסנת, איזו השראה. העיר הכי גדולה, הכי מורכבת, אבל העיר שכל העולם מסתכל עליה. אז כן, תודה. אורלי, בבקשה. אז תודה באמת לכולם,
זה היה מרגש. זאת אומרת, אני חייבת להודות שבתור אני חושבת האנשים הראשונים שהתחילו לשמוע על האואזיס דרך המסע לחוסן העירוני, וגם נפגשתי איתם בפריז, אבל להיפגש שוב בוובינר עם כל כך הרבה אנשי חינוך ואנשי אקלים ואנשי סביבה, זה ממש מרגש, ותודה, תודה לך מרים באופן אישי, תודה לרשת, גם לחגית וגם לגליה, ותודה לאקלימה על הארגון. אז עכשיו אני חשבתי לקחת את זה באמת קצת יותר למקום שממנו דרך אגב הם התחילו, והם הציגו את הכניסה של פריז לתוך העיסוק והחשיבה הזאת של איזה תפקיד יש לבית ספר, ואיך למעשה אנחנו לוקחים את בתי הספר שהזיהוי זיהה אותם כמפגעים. לא יודעת אם שמתם לב לזה, אבל מה שהיא אמרה שבמיפוי הראשוני, מה שצף למעלה זה שבתי הספר הם איי חום, ולכן הם הפכו להיות גורם בתוך התוכנית חוסן העירונית. תוכנית החוסן, כמו שהיא אמרה, פריז הייתה חלק ממערי חוסן, והתוכנית אקלים התחילה כתוכנית חוסן, שבה הדבר הראשון שהם ניסו לזהות זה מהם מקורות הפגיעות של העיר. ומדהים שאחד הדברים שעלה כמקורות פגיעות, כאיי חום, היו חצרות בית הספר. ומשם בעצם התחיל והתגלגל כל הפרויקט שהוא מדהים, כי הוא למעשה משקף איך אפשר לייצר את המארג של השותפות. אז דיברנו לא מעט על בתי הספר והפדגוגיה שכמובן כבודם במקומם מונח, אבל אני חייבת להגיד שההזדמנות הגדולה שבית הספר בעצם עוד יותר מחזק את המעמד הקהילתי שלו, ופותח את שעריו, גדרותיו, חוסנו וצילו לכלל הציבור. והם באמת דיברו על זה, איך הם פותחים את זה בשעות, בסוף שבוע, בשבת, בראשון, בית הספר בעצם הופך להיות מוקד קיימות עירוני. לתוך זה גם נכנסת תפיסת השכונה של 15 דקות שאפשר להגיע מפתח הבית לכל מקום, והנה יש לנו עוד מוקד בפתח הבית שהופך להיות אטרקציה. אז זה באמת חלק מרשת של קיימות, וחגית, זה אלייך, אני זוכרת את ההסתובבות שלנו, אני חושבת זה היה כפר סבא, רעננה, עם הרעיון הזה של להוריד את גדרות בית הספר, זאת אומרת כמעט באנו עם פטישים בשביל להוריד את גדרות בית הספר, אז החוסן למעשה מייצר פה הזמנה לעשות את זה. רציתי גם לדבר קצת על מה כן קורה בישראל, חוץ בירושלים, שבאמת הוצגה פה בתור דוגמה ובצדק, דוגמה מובילה, אבל היום יש יותר, עוד מעט אנחנו מסתכלים, אני חושבת על 120 רשויות מקומיות שבצורה זו או אחרת מתעסקות עם גיבוש מדיניות אקלים, בין אם זה מדיניות ששמה דגש על מיטיגציה, על הפחתת פליטות, ובין אם זה מדיניות ששמה דגש על ההסתגלות, אבל זה כי אנחנו כמעט בחצי מהרשויות המקומיות שמתחילים לשוחח אקלימית. ואני חייבת להגיד שיש כמה דברים שאנחנו מתחילים לראות שצצים מהדבר הזה. אז אחד הדברים הוא שבתי הספר והמתנסים מזוהים, ולא בכדי, כי הם גם מזוהים ככה בכל תוכנית חירום, הם מזוהים כמוקדים לפינוי אוכלוסייה, כמוקדים שצריכים לשרת את האוכלוסייה בעת חירום. ואצלנו נכנסת מאוד הסוגיה של האנרגיה. מה זה אומר בית ספר שמשרת את האוכלוסייה גם בעת חירום? לא רק שהוא מייצר מקום שהוא יותר קר, מקום שהוא יותר מזמין, הוא גם מקום שהוא מסוגל לתפקד כשיש הפסקות חשמל, הוא מסוגל לספק קירור לאוכלוסייה, ויש כבר דוגמאות של מרכזי חוסן שהם עצמאים אנרגטית, ועצמאים אנרגטית זה יכול להיות גם באנרגיה וגם התחלות של חשיבה, ודווקא בירושלים יש לכם כמה דוגמאות טובות של אולי עצמאים באספקת מים.
וכן הלאה. וכשאנחנו מרחיבים את הרעיון הזה של חוסן, ובישראל יש לא מעט ניסיון בחוסן, ואנחנו מחברים את זה עם הגורמים הקהילתיים וגורמי הרווחה שאמונים גם על החוסן הנפשי וגם על החוסן הקהילתי, הרעיון הזה של האואזיס מקבל עוד ועוד רובדים, שכמובן הם גם מאוד רלוונטיים בתקופה הזו, אבל הם גם מייצרים, ופה בטח מרים יכולה להוסיף על זה, הם מייצרים עוד רובד שגם משרת את הפדגוגיה ואת החינוך. ובמסגרת התוכניות הערכות של המשרד להגנת הסביבה, שאני באמת מלווה, אז אנחנו כתבנו סקירות, יש מדריך להיערכות לשינוי אקלים, ולמדריך יש סקירות נלוות, ואחת הסקירות שנכתבה על ידי גליה ומרים, על ידי הרשת הירוקה, היא סקירה שעוסקת, ולא רק עוסקת, אלא ממש מייצרת הנחיות, איך להפוך בית ספר למרכז חוסן. יש כבר דוגמה אחת באילת, בית ספר שהוא גם עצמאי אנרגטית, והוא גם מתחיל להגדיר את עצמו ולגבש מה המשמעות של, סליחה, של להיות מרכז חוסן גם החוצה אל הקהילה ולא רק פנימה. יש בשגב שלום עוד פרויקט שהרשת הירוקה מלווה. יש עכשיו תוכניות היערכות לשינוי אקלים לכל הרשויות הבדואיות בנגב למשל, ובכל התוכניות הדבר שהיה הכי מובן מאליו לרשות המקומית זה לחבר את מערכת החינוך. יחד עם זאת, אני כן חייבת להדגיש שלחבר את מערכת החינוך זה לא תמיד אומר שמחלקת חינוך ברשות המקומית הופכת להיות חלק מצוות גיבוש תוכנית האקלים. ופה משהו ששווה בפורום הזה להרים ולהעלות, למחלקת חינוך ולגורמי החינוך, כמו שאנחנו רואים בדוגמה הירושלמית, יש מקום קריטי ומרכזי בתוך שולחן האקלים, ולצערי הרב, ברוב הרשויות הם לא נמצאים שם. אז הנה, אני מסיימת בהדהוד הקריאה, מחלקות חינוך, שימו לב, אם זה קורה בפריז, אתם יותר ויותר מוזמנים ונדרשים סביב שולחן האקלים. תודה רבה, אורלי, ובאמת אני אעבור ממש לסיכום קצר, ואני רוצה להעלות באמת 3 נקודות בעקבות הדברים של הדוברות שלנו מפריז, והשלוש הדוברות שלנו כאן בארץ. אנחנו ברשת הירוקה התחלנו השנה ליישם את הרעיונות האלה במספר פיילוטים שכבר צוינו, וגם יש לנו בית ספר אחד ביפו ואחד בשגב שלום, ואנחנו בשיח עם רשויות נוספות, ואנחנו ממש מכאן מזמינות רשויות נוספות לדבר איתנו, ליצור איתנו קשר, והפיילוטים האלה, כמו שלמדנו מפריז, הם שלב חשוב מאוד כדי למנף את הרעיון ולהטמיע אותו באופן מערכתי. ובמקרה של אואזיס, מה שמרשים במיוחד זה שאין ירידת ערך בתהליך של הסקיילינג אפ. הם עובדים עכשיו באופן מערכתי, אבל יש בהירות מאוד גדולה בשלבי התוכנית, יש דבקות בשלבים האלה ובכל בית ספר ובית ספר. בעצם בית ספר מספר 180 הוא זוכה לתהליך לא פחות מושקע ומעמיק מאשר בית ספר מספר 30. ואני חושבת שזה נושא נורא חשוב. הנקודה השנייה לסיכום שלי, זה שהצלחת התוכנית ברמה המערכתית מחייבת תהליך שיתופי ארוך טווח. הדברים האלה לא קורים ביום אחד. בפריז, אחרי כל השנים של הניסיון, זה עדיין לוקח 1.5 שנה. הדבר הכי חשוב שלמדנו היום מנשות המקצוע של פריז, זה שהמפתח להצלחה ביישום המערכתי זה שיתוף פעולה. שיתוף פעולה בין אגפים שונים ברשות המקומית, בין הרשות למשרדי הממשלה, בין בעלי העניין השונים בבית הספר, בין בית הספר לתושבים שגרים סביבו. אואזיס בעצם מלמד אותנו שצריך גם טופ דאון וגם בוטום אפ. צריך להקשיב לקולות של האנשים שחיים בשכונה, וצריך רצון פוליטי מובהק. בארץ זה, אני חושבת, האתגר הכי גדול שלנו, כי אנחנו מצליחים יפה בפיילוטים, מאוד טובים ומרגשים, אבל המעבר להסתכלות מערכתית הוא בעצם, למדנו היום, המפתח להצלחה
להצלחה של התוכנית. והנושא השלישי, השיתופיות, היא גם באה לידי ביטוי בולט ברמה של בית הספר. זאת אומרת, הבנייה היא הדרגתית, יש חיבורים, יש המשכיות, יש סדירויות בתחום הקהילתי והפדגוגי בשגרה, והסדירויות וההרגלים הנחקשים האלה הם אלה שמבטיחים יכולת התמודדות וחוסן בחירום. ההצלחה של ההפעלה של אואזיס גם מושתתת לא רק על הצוות החינוכי, אלא גם על צוות תומך. ואני אומרת את זה כי אני עובדת בבתי ספר, ואני רואה שהצוות החינוכי קורס תחת העול, וצריך לחשוב מי הגורמים הנוספים שבעצם יתמכו בתהליך, ולא להפיל עוד משימה לצוות החינוכי שהוא גם ככה מאוד מאוד מותש. ממש לסיום, שיתוף והתייעצות יוצרים חיבור, יוצרים אכפתיות והגברת תחושת השייכות, וכל אלה מייצרים חוסן ולכידות חברתית, שזה מצרך כל כך נדרש וחיוני היום בארץ. אני באמת מזמינה אתכם, נציגי הרשויות, כל מי שכאן בעצם, נציגי הרשויות, משרדי ממשלה, בתי ספר, עמותות ומוסדות להשכלה גבוהה שנרשמו לוובינר, כולכם באמת מוזמנים לפנות אלינו, לחשוב יחד איתנו כיצד אפשר לפתח וליישם את התוכנית הישראלית של אואזיס, קראנו לה אזורים חוסן, בכל הארץ, בהתאמה לצרכים ולקהילות שלכם, באמת דברו איתנו. ותודות לכולכם שבאתם, לחברות הפאנל מצרפת ומישראל, לשותפות שלנו היקרות באקלימה, ותודה אחרונה לחברות הצוות היקרות שלי בתוכנית זורים חוסן, רונית זהבי גוטמן, גליה חנוך רואה, וכמובן למנהלת שלנו חגית גפן, ולכל צוות הרשת ירוקה. יקרות, אנחנו ממש שמחות בכן ופה הרבה בזכותכם. מילה גם מפה, אתם תצאו עכשיו מהוובינר ויפתח לכם בפופ-אפ טופס משוב שמאוד מאוד חשוב לנו שתתייחסו אליו, זה ממש עוד שנייה, הוא קצר, כדי שנוכל לראות מה ואיך אנחנו ממשיכים להנגיש בעתיד. אגיד גם מהצד של הקלימה והקשור לדברים שדוקטור אורלי רונן ציינה קודם, אנחנו כאן לעזור לכם ליישם את תוכניות ההיערכות. היום ראיתם דוגמה נהדרת לערוץ יישום שהוא פשוט נפלא. אני לא חושבת שיש פה מישהו שיכול לראות את מה שהוצג היום, וזה כל כך משמח לשמוע שיש גם הרבה דוגמאות גם בישראל. אז אני חושבת, מרים, שהצעד הבא שלנו זה להביא את הדוגמאות בישראל, להשראה לכל הקולגות שיושבים פה כרגע, וגם עוד ליישום וללמידה, ואולי אפילו גם להגיע ולראות בסיור. אנחנו פה בדיוק בשביל זה. אז נשמח לראות אתכם גם בהמשך. תודה רבה לכל השותפים והשותפות, בעיקר שותפות היה לנו פה, נכון מרים? אנחנו, כן. האמת שמגדרית באמת לא היו לנו גברים, אפילו לא אחד. לא, מתרגם, היה מתרגם. היה לנו מתרגם, נכון. וגם לא, ראיתי גם כמה בקהל, יש גם קצת בקהל. יש גם גברים בקהל. אני אגב, רגע, יש בהחלט בקהל. רוצה להודות לז'יזל, מתרגמת באמת, ולמיכאל על התרגום. אני יכולה ממש להעיד בתוך היותי שגורה בשתי השפות שבאמת הם עשו עבודה נהדרת. תודה לכם. תודה לכולם ולהתראות.